שלום לכל האנשים העסוקים במיוחד, אני מיטל גבאי, המומחית שלכם לאימונים במשרד, ותודה שמצאתם כמה דקות להצטרף אליי היום לאימון קצר ויעיל במיוחד. תרגיל הבא, קוראים לו ריברס דיפס, ליד האחורית. אנחנו נשענים על השולחן, שכפות הידיים קרובות לירכיים, לוקחים את הרגליים קדימה ב-90 מעלות, ומכופפים את המרפקים לכיוון הקיר האחורי. תנסו לשמור על הגב זקוף ועל הישבן קרוב לשולחן. זה פשוט פעולה של כפיפה ואישור ולהוציא אוויר באישור. אוקיי, זה תרגיל מצוין לכל החלק האחורי של הזרוע, לטרייספס, וכמובן שזה מחזק גם את שרי הישבן. נעשה בערך 15 חזרות או עד שתתעייפו. מקווה שנהניתם חברים, תעשו את התרגילים, שיהיה לכם בכיף ונתראה בסשן הבא.